ממשרד הבריאות מדווחים לנו על ירידה ניכרת במספר חולי הקולירה. סליחה. רק 400 מקרים נתגלו השבוע. מבית החולים מדווח כתבנו צבי גזונדהייט. צבי גזונדהייט. סליחה. צבי גזונדהייט. ערב טוב, גבירותי נכבודותי, אדונים נכבודים. בוקינאווה, אנשים מקבלת חולרה מג'ורה. בארץ ישראל, אנשים מקבלת חולרה גם כן מג'ורה. מסקנה? ג'ורה לא טוב. משרד הבריאות פונה בבקשה לציבור בחודשים נובמבר-דצמבר להימנע משתיית נוזלים. זה הכל לשעה הזאת.